מתרכז באזור הפן הביני ובאזור מי הים המאוד מלוכים, על רקע הצורך להבין את הדינמיקה שמתרחשת בתוך האקוויפר והיווצרות הבולענים, ואנחנו לקחנו את החלק הזה בתמונה הסביבתית הזאת וניסינו לענות על השאלה הזו. בואו נראה מה קורה כאשר המפלס יורד, אז בואו רגע נתאפס. זה מפלס האגם, בסדר? וזה מפלס מי התהום, ובואו נוריד רגע את מפלס האגם ונראה מה קורה. אז הנה מפלס האגם שלנו יורד, אנחנו רואים שכאשר הוא יורד הוא גורר איתו את מפלס מי התהום למטה, ויחד עם זאת גם הפן הביני הולך ויורד לכיוון האגם, הוא גם הולך ומתרחב. עכשיו נסמן לעצמנו איזה נקודה, נגיד הנקודה הזאת פה, ונגיד מה היה כאן לפני שמפלס האגם ירד. לפני שמפלס האגם ירד, היה לנו שם מים מלוכים. עכשיו, מאחר שמפלס האגם ירד, וגם גרר איתו את מפלס מי התהום למטה, וגם הפן הביני ירד למטה, זאת אומרת שנקודה שבה היו מים מלוכים, התחלף הרכב למים פחות מלוכים. למים, הם אגב, הם עדיין לא מתוקים, הם לגמרי לא מתוקים, אבל הם פחות מלוכים ממה שהם היו קודם לכן. זה בעיה מאוד מיוחדת בים המלח, כי בדרך כלל אנחנו מכירים בעיה של המלחת אקוויפרים, ופה יש לנו בעיה הפוכה של המתקת אקוויפרים. אז כאן בעצם האקוויפר הולך ומומתק, ואם אתם זוכרים שדיברנו לפני זה על היווצרות הבולענים, אז כאשר החלפנו את הרכב המים, מים שהיו ברוויה להליט והרוויה למלח, ועכשיו הם פחות מלוכים, יותר אנחנו יכולים להגיד פחות מלוכים מאשר יותר מתוקים, כי עדיין המים מאוד מלוכים, שלא היו טעויות, עד אז נוצרים לנו הבולענים האלה, ואנחנו פה אתם רואים שהמערכת היא באמת מאוד דינמית, ואנחנו שוב מדברים על האזור הזה, מבקשים לדעת מה קצב תנועת מי התהום באזור. אז בעצם קצב תנועת מי התהום אפשר לעשות אותה בשתי דרכים עיקריות, שתי תורות עיקריות, יש בטח עוד דרכים, אבל אלה שני הערוצים העיקריים שעובדים בהם. אחד זה המודלים ההידרולוגיים, כאשר המודל ההידרולוגי לוקח פרמטרים של האקוויפר, אנחנו מניחים המון הנחות כשאנחנו משתמשים במודלים, כמו למשל גודל הפורות, הרווחים שבין חלקיקי האקוויפר, אנחנו צריכים להניח, לדעת מה היקף המילוי החוזר לאקוויפר, כמה מים נכנסים אליו, אנחנו צריכים לדעת מה המוליכות ההידראולית של האקוויפר, עד כמה הוא יכול להוליך את המים, ועוד כהנה וכהנה פרמטרים, שלא תמיד כולם מדודים, הרבה מאוד מהפרמטרים האלה קשה באמת למדוד אותם, גם ההשתנות המרחבית שלהם היא עצומה, זאת אומרת במקום אחד, כמו למשל, סתם שדיבר עמוס פה ונתן את המערה, המליחות תהיה אינסופית בעצם, זה צינור פתוח לצורך העניין עבור מי התהום, ובמקום אחר שהסלע הוא צפוף ואין בו חללים, אז המוליכות תהיה אחרת לחלוטין, ואתם מבינים שהמודלים יש להם את המגבלות שלהם, ויש פה אנשים שמודלים מאוד יחסו להם, אבל בסדר. והדרך השנייה היא סמנים טבעיים, בהם אנחנו אומרים המים עצמם, מי התהום, הם נושאים בתוכם מידע, ואנחנו מבקשים להשתמש באותו מידע. כאשר המים נכנסים לתוך האקוויפר, הם מביאים איתם כל מיני פרמטרים שניתן לזהות אותם, ואנחנו הולכים או למוצאות הטבעיים או לקידוחים, מוצאות הטבעיים המעיינות או לקידוחים, ורואים מה השינוי שנעשה באותם הפרמטרים, מזמן הכניסה ועד ליציאה, כאשר בעצם יכול להיות פרמטרים שונים. אנחנו פה במחקר הזה השתמשנו בפחמן 14 כסמן טבעי, שהוא יסוד רדיואקטיבי. זאת אומרת שיסודות רדיואקטיביים הם יסודות, כאן אנחנו נגיד איזוטופים של יסודות. היסוד הוא פחמן ויש לו כל מיני איזוטופים, כל מיני וריאנטים, ואחד הוא פחמן 14 שהוא יסוד לא יציב, ולכן הוא עובר כל הזמן דעיכה. הדעיכה היא לא דעיכה אקראית, זאת אומרת היא אקראית, אבל יש לנו, אנחנו כן יכולים להגיד עליה משהו, תכף נראה. פחמן 14 נוצר בשכבות הגבוהות של האטמוספירה, כאשר ניוטרונים מתנגשים בחנקן גזי, יוצרים את הפחמן 14 שהוא היסוד שאנחנו מדברים עליו. הפחמן 14 בחיבור עם החמצן נכנס בעצם למערכת, לפחמן הדו-חמצני, ומאותו רגע כל מה שבא במגע עם פחמן דו-חמצני מקיים איזושהי אינטראקציה עם הפחמן 14 שאפשר לעקוב אחריה. אם אני כרגע נושמת, גם אצלי יש ריכוז מסוים של פחמן 14, צמחים שעושים פוטוסינתזה, שלולית או כל גוף מים אחר שמקיים איזושהי אינטראקציה עם האטמוספירה, גם כן יש בו
ריכוזים אטמוספריים של פחמן 14, יכול להיות כל מיני תהליכים, אבל לצורך ההרצאה הזאת נגיד שיש להם ריכוזים אטמוספריים. כאשר האינטראקציה הזו בין האטמוספירה לבין היצור או העצם הזה מפסיק, למשל הצמח, אנחנו קורטים את העץ, המים נכנסים לתת הקרקע, הם מפסיקים לראות את האטמוספירה, ואז הם בעצם מתחילים לדוח, והשעון שלנו מתחיל לעבוד. אז השעון הזה הוא לא שעון אקראי, זאת אומרת, אפשר כן לעקוב אחריו. אם הייתה לי בזמן מסוים, שאנחנו נקרא לו זמן אפס, הייתה לי כמות מסוימת של אטומים של פחמן 14, אחרי זמן מחצית חיים, יישאר לי רק חצי מהחומר הזה. ואחרי שני זמני מחציות חיים, יישאר לי רבע מהחומר. ולכל איזוטופ רדיואקטיבי יש זמן מחצית חיים משלו, זמן מחצית חיים של הפחמן 14 הוא 5,700 שנים, ואנחנו משתמשים בזה. זאת אומרת, אם אנחנו יכולים, לכאורה, אם אנחנו יודעים מה היה הריכוז בהתחלה, בתחילת הדרך של הפחמן 14, ואנחנו מודדים אותו בקידוח בסוף, לאורך הדרך, אז אנחנו, ובודקים כמה נשאר, אז אנחנו יכולים לעשות באמצעות חישובים, להגיד כמה זמן עבר ומה קצב זרימת מי התהום. אז אם זה היה כל כך פשוט, לא היה לי עבודה, אז זה לא באמת כל כך פשוט, כי מערכת הפחמן, בעצם פחמן 14 הוא חלק ממערכת הפחמן המומס, וכל התגובות שפחמן מומס משתתף בהן משפיעות גם על הפחמן 14, שהוא חלק מהפחמן, הוא ניסה לגבי אותו פחמן, יכולים להיות מקורות וגם מבלעים שונים לפחמן 14 שצריכים בעצם להילקח בחשבון כאשר אנחנו באים להשתמש בכלי הזה. אחד מהם זה המסע של סילי האקוויפר המארח, שהוא גם כן סלע שבתוכו יש פחמן, סילי הקרבונט. אחד זה חמצון של חומר אורגני, שגם חומר האורגני, אתם יודעים, עשוי רובו מפחמן, מתחמצן והופך ל-CO2, לפחמן דו-חמצני ונכנס למערכת. וגם יכול להיות חמצון של גז, מתאן, ממקורות שונים. המתאן גם כן מחומצן לפחמן דו-חמצני ונכנס למאגר הפחמן. ויכול גם לצאת פחמן 14 מהמערכת, כאשר אם יהיו השקעה של מינרלים שונים, אז גם זה יכול להשפיע. יש גם עוד ריאקציה אחת של חילוף איזוטופי, אנחנו לא נדבר עליה פה. למעשה אנחנו בעיקר, ההרצאה הזאת תדבר בעיקר על החמצון של גז המתאן, אנחנו נעשה איזו הצצה קטנה. אז אזור המחקר השתרע למעשה לאורך 5 קילומטרים, מעין ערוגות במעלה נחל ערוגות, דרך מניפת הסחף עד לאזור ים המלח. ובצורה יותר ספציפית, המטרה של המחקר הייתה לזהות בעצם מהם התהליכים הגיאוכימיים במי התהום המלוחים, ובהתאם להם להעריך את קצב תנועת מי התהום. עכשיו, העבודה הזאת של עבודה עם פחמן 14 היא לא עבודה חדשה, עושים אותה בכל העולם, והייחוד פה היה שעשינו את העבודה הזאת במים שהם מאוד מלוחים, אנחנו מכנים אותם היפרסלינים, וכשניגשנו לעבודה באמת גם אין ספרות, לא הייתה ספרות, וגם המים כל כך מלוחים שאנחנו אפילו לא שלא לא יכולנו לקמת, גם לא ידענו לאיזה תהליכים לצפות. ופה נעוץ החידוש של העבודה הזאת. אז הנה כמה תמונות מהשדה, ככה נראים הקידוחים, יש לנו איזה בוקסה שבתוכה יש צינור שיורד לאורך של כמה עשרות מטרים בתוך הקרקע, אנחנו דוגמים את המים, לוקחים אותם למעבדה ועושים סדרה של אנליזות, אני לא אעלה אתכם פה, אבל זה מה שעשינו. פה אפשר לראות תוצאות של יונים עיקריים, כאשר מה שחשוב פה לראות זה את הקו הישר הזה בין שני מרכיבי הקצה. יש לנו ב-0-0 זה מרכיב הקצה המתוק, אין כמעט מלחים, המים המתוקים של המעיינות, ובחלק הגבוה יש לנו את אזור ים המלח, יש פה איזה פיזור, אני כרגע לא אכנס לסיבה, אבל נתייחס את כל האזור הזה כמי ים המלח. ואנחנו רואים שבעצם כל הדוגמאות מהתהום נמצאות על הקו הזה כתלות במידת הערבוב בין שני גופי המים, זאת אומרת ככל שיש לי תרומה של יותר מים גבוה. ולהמשך, כאשר אנחנו מסתכלים על תוצאות של פחמן 14, אוקיי, אז הנה הרכיב הקצה המתוק, והנה הרכיב קצה המלוח, כן, מהמעיינות ומים המלח, והיינו מצפים לקו ערבוב כזה יפה כמו שראינו מקודם, בפועל אנחנו רואים שהדבר הזה לא מתקיים. מה קרה? איפה הקו הזה פה? יש כל מיני תהליכים שמפריעים לו. ובאמת, אז זה קבוצת המים שהם ממש בהרכב ים המלח, אתם רואים מערכים דומים, המים נכנסים לתוך האקוויפר, עדיין שומרים על המליחות של ים המלח,
והיינו מצפים שהערכים יהיו בערבוב בין שני המרכיבים, זה האזור שהיינו מצפים שכל הדוגמאות יהיו בו. אבל בפועל רוב הדוגמאות נמצאות מתחת לאזור שצפוי, לערכים שצפויים רק מערבוב. ויש עוד שתי קבוצות של ערכים מאוד נמוכים, וכנראה שגם פה באמת מדובר בדעיכה רדיואקטיבית כתוצאה מגיל. ועכשיו אנחנו שואלים באמת מהם התהליכים. אז פה אני אראה לכם דוגמה קטנה של איזשהו חישוב שעשינו, חלק מהחישוב. אנחנו רואים פה בעצם שתי קבוצות של נתונים. קבוצה אחת העליונה זה נתונים של ים המלח, שמה שחשוב פה שתראו שהמליחות עומדת על 7,000, ועוד נתונים מקידוח שנמצא לא רחק משם, גם כן מליחות של 7,000. כאשר המליחות היא מדד בשבילנו בעיקרון לשינוי או לאפשרות לסווג את גוף המים כשייך למים מתוקים, למים מלוחים, לפן ביני, לאן. ופה אנחנו רואים שהמליחות היא אותה מליחות, ובכל זאת, כשאנחנו מסתכלים על ערכי הפחמן, אנחנו רואים שהם מאוד לא דומים. יש לנו את ערכי הפחמן המומס באזור ים המלח שעומד על כמעט 1, ובקידוח 2, איזוטופים של פחמן 13, לא דיברנו עליהם, אבל מה שחשוב לי, זה כרגע לא משנה, מה שחשוב שתראו את ההבדל, שבים המלח עומד על כמעט 3 פרמיל, ובקידוח עומד על מינוס 17. ובחישובים של מאזני מסה ראינו שמה שמשפיע, התגובה היחידה שיכולה להביא לערכים הנמוכים האלה, הם תגובה של חמצון של גז מתאן שנעשה על ידי חיידקים בתנאים על אווירנים, בתנאים אנאירובים. באקוויפר אין חמצן באזור הזה, או חמצן בריכוזים מאוד נמוכים שלא מאפשרים ריאקציות עם חמצן. ולכן אנחנו בעצם חשדנו שמדובר בתהליך של חמצון מתאן בתנאים אנאירובים. עכשיו, התהליך הזה של חמצון מתאן בתנאים אנאירובים הוא תהליך שנעשה על ידי מיקרואורגניזם, הוא תהליך בקטריאלי, הוא תהליך שוב שהוא יחסית חדש למדע, אנחנו מכירים אותו משנות ה-70 של המאה הקודמת. בספרות הרבה שנים כינו אותו תהליך ללא תהליך, בגלל שראו, היו עדויות כימיות לתהליך, אבל לא מצאו את האורגניזם שמבצע את זה. ופה אנחנו יכולים לראות תמונה ממעמקי הים, שבו הגז המתאן הזה מבעבע מהקרקעית, ואנחנו כרגע נעשה איזושהי הצצה, כי גם אצלנו באותו אופן היו עדויות כימיות, ועדיין לא היינו בטוחים שהתהליך הזה, איך הוא מתרחש, או שהוא באמת זה מה שאנחנו רואים. כאשר יש לנו גז מתאן שמגיע מהעומק, אנחנו מדברים אגב על אקוויפר, מה שמיוחד אצלנו זה שאנחנו מדברים על אקוויפר ולא על ים, תכף נראה על זה, ובמקביל ריכוזי הסולפט מאוד יורדים. רק בשנות אחרי 2000-2005 הצליחו באמת לצלם את התהליך הזה, זה תהליך שבו שותפים שני מיקרואורגניזמים, גם ארכיה וגם בקטריה, שאחת מהן מחמצנת את המתאן, השנייה מחזרת את הסולפט, וכאן אנחנו רואים אותם בתמונה השלישית, ב-C עובדים ביחד לביצוע התהליך הזה. מה שהיה שוב מאוד מאוד, לא רוצה להגיד מרגש, אבל מעניין בעבודה הזו, שהתהליך הזה מתועד בסביבות שונות ברחבי העולם, בים העמוק. ואנחנו פה לראשונה אמרנו שהתהליך הזה מתרחש גם בסביבות יבשתיות, ולא זו בלבד, אלא במערכת שהיא היפרסלינית, במערכת שבה החיים הם מאוד יקרים, בגלל שהמיקרואורגניזם השונה מתמודד עם לחץ אוסמוטי, עם לחץ של מליחות שהיא כמעט בלתי אפשרית, ובכל זאת ראינו שהתהליך הזה מתרחש פה. כדי לתת חותמת סופית לתצפיות הכימיות שלנו, שלא הכל כמובן מוצג כאן, שלחנו שתי דוגמאות לפילוח גנטי, ובאמת מצאנו קבוצות של, גם של ארכיה וגם של בקטריה, שמדווחות כקשורות לפעילות החמצון, ואת התוצאות פרסמנו לא מזמן במאמר. אז אם אנחנו מסכמים, לא הכל הוראה כאן, אבל לאורך הזרימה של מי התהום, התהליכים העיקריים שמתרחשים בגופי המים השונים, באסוציאציה כמובן למערכת הפחמן, אנחנו מדברים במים המתוקים על המסע של סילי קרבונט, אחר כך באזור הפן הביני ראינו שהתהליך העיקרי שמשפיע על ערכים של הפחמן הוא חמצון של חומר אורגני, ובמי התהום המלוחים, מה שדיברנו עכשיו, החמצון הבקטריאלי של הגז מתאן. אוקיי, אז רק לסכם, במהלך החידור של מי המלח לאקוויפר באמת מתרחשים
מספר תהליכים, זה לא דבר, זה לא דבר ברור מאליו בגלל המלכות הגבוהה של, של הים. אנחנו, על כל אחד מהתהליכים האלה נכתב פרק בפני עצמו. אנחנו, מה שדיברנו הוא על חמצון חומר אורגני וגז של מתאן. התהליך הזה ראינו שהוא משנה את הרכב האיזוטופי של הפחמן המומס ובהכרח משפיע גם כן על הערכים של פחמן 14. בהתאם לשקלול של השפעה של כל התהליכים, אנחנו מעריכים את קצב תנועת מי התהום באקוויפר בין 1 ל-3 מטרים לשנה. זהו, תודה רבה. תודה רבה לדוקטור נעמה אברמוב. אנחנו בזריזות נעבור להרצאה הבאה. כולנו נהנים. באמת, ים המלח הוא, יש לו בסיס, הוא בסיס ניקוז לאגן מאוד נרחב, כאשר כניסת המים העיקרית מגיעה מצפון, דרך נהר הירדן, נחלי עבר הירדן ונחלי גב ההר בישראל. והאגן מכונה אגן טרמינלי, זאת אומרת שמים שנכנסים אליו לא יכולים לצאת, אלא אם כן רק בדרך של בידול. וכאשר האדם מתערב, שם את זכר דגניה, מפעלי ים המלח גם כן לוקחים, יש סחרים על הנחלים שמובילים את המים לאגם, נפח האגם הולך ומצטמצם, האידוי לא מצטמצם ולכן הנפח יורד, המאזן נפגע. ואז אנחנו מכירים את התמונות של מפלס אגם הולך ומצטמצם לאורך השנים, כאשר אנחנו יכולים לראות שהירידה לאורך השנים הולכת, הולכת וגדלה, כאשר אנחנו מדברים על יום, על קצב ירידה של יותר ממטר בשנה. כן, המון. מי שלא מצליח לעקוב אחרי המפלס, שלא מדווח כמו מפלס הכינרת, יכול לראות את המזחים הנטושים לאורך החוף. יש המזח הזה בחוף, בחוף עין גדי, אפשר לראות, מי שמגיע לא מבין במה מדובר, זה נראה כמו איזה מתקן לקפיצת ראש. בעצם מדובר במזח ש, מזח שאין כרגע שימוש עליו בגלל המפלס שירד כל כך נמוך. אז אוקיי, אז הבנו שהמערכת מאוד דינמית, שהמפלס כל הזמן יורד. יש עוד משהו מעניין בים המלח, וזה החתך התת-קרקעי. פה אנחנו יכולים לראות דוגמה ללוג של קידוח שנמצא באזור נחל ארוגות. הקידוח הזה נקרא מעץ אחד, ואנחנו רואים שבחלק העליון שלו יש, אתם רואים את, את החום הזה עם הנקודות, ומשקע אופייני לסביבות נחליות, חלוקים, קצת חול, מעט חבר. ובחלק התחתון אפשר לראות שיש לנו את החתך הירוק עם המשולשים, נסתכל עליו רגע מקרוב, וזה בעצם שכבות מלח שקבורות בתת הקרקע. אם אנחנו ננסה לקבל איזו תמונה מרחבית לגבי הסתרעות המלח, אז יש לנו עוד כמה קידוחים באזור, ואנחנו יכולים לראות שמדובר באיזושהי, באזור נחל ארוגות, כן, אנחנו מדברים כרגע על אזור נחל ארוגות, יש לנו איזושהי יתד מלח שהולכת ומתרחבת לכיוון, לכיוון מזרח, לכיוון האגם. סימני שאלה הם, מאחר שאין לנו פה קידוחים, אנחנו לא יכולים לומר בוודאות מה קורה שם. עכשיו השאלה, מה קורה לשכבות המלח כשהן באות במגע עם מי התהום? אז לכאורה המלח, אנחנו מכירים אותו כולנו מהמטבח. המלח, המלח הזה אגב הוא, הרכב שלו מאוד דומה למלח כמו שאנחנו רגילים, כמו שאנחנו קוראים מלח בישול. מלח, השם שלו הוא הליט, וכשהוא בא במגע עם מים הוא לכאורה מומס, אבל זה לא תמיד נכון, תלוי בהרכב של התמיסה, בהרכב של המים שאיתם המלח בא במגע. ואנחנו מכירים את התמונות בים המלח, תסתכלו פה בשקופית הרקע, רואים כאן אבן שעליה יש, התגבשו מלחים, התגבש עליה בעיקר, בעיקר ההליט לאורך השנים, והמלח הזה לא מומס. זאת מאחר שהמים בים המלח הם רבועים למלח. אנחנו יכולים להעביר מלח ממצב גבישי, מהמצב המוצק שלו, למצב מומס, בתנאי עד נקודה מסוימת, עד נקודת הרוויה של המים לאותה, לאותו מלח. וים המלח הם מים שהם רבועים למלח. מי שינסה להמיס מלח כבישי בתוך ים המלח לא יצליח, והמלח שלו יישאר במצב מוצק, בגלל שהמים נמצאים בנקודת רוויה למלח מהסוג הזה. אבל מה קורה אם המלח הזה נמצא במגע עם מים שהם לא מסוג ים המלח, שהם מים קצת אחרים? אז בואו נראה איך זה קשור באמת לתנודות או לדינמיות שדיברנו עליה באגם. כאשר המלח הזה מגיע, בא במגע עם מים שהם אגב יכולים להיות מאוד מלוחים, מים שהם עדיין יהיו מלוחים יותר ממי ים רגילים,
המלח הזה כן יכול להתמוסס, ואז בתת הקרקע נוצרים לנו החללים התת-קרקעיים האלה, עד שהם מגיעים לנקודה שהחלל לא מחזיק, והוא קורס לעצמו, ואז אנחנו מכירים את תמונת הבולענים המפורסמת. זה באמת אחד מקידוחי המחקר באזור, שאנחנו יכולים לראות את תמונת הצומה ב-2001, אחרי שנה כבר הקידוח, זה אותו קידוח שראינו מקודם, כבר נמצא בשולי הבולען הלך והתרחב, אחרי שבוע ככה, ואחרי חודש כבר, טוב, מיותר לציין שהקידוח הזה יצא מכלל שימוש. ואיך הדבר הזה מתייחס למערכת מי התהום, שזה בעצם הנושא שעליו אני רוצה לדבר. אז באזור של ים המלח יש שני אקוויפרים עיקריים, שתי שכבות נושאות מים עיקריות, כאשר במערב אנחנו מכירים את אקוויפר חבורת יהודה, זה האקוויפר, זה גבוה, ולהפך. כאשר אנחנו מסתכלים על תוצאות של פחמן 14, אוקיי, אז הנה הרכיב הקצה המתוק, והנה הרכיב קצה המלוח, כן, מהמעיינות ומים המלח, והיינו מצפים לקו ערבוב כזה יפה כמו שראינו מקודם, בפועל אנחנו רואים שהדבר הזה לא מתקיים. מה קרה? איפה הקו הזה פה? יש כל מיני תהליכים שמפריעים לו. ובאמת, אז זה קבוצת המים שהם ממש בהרכב ים המלח, אתם רואים, מערכים דומים. המים נכנסים לתוך האקוויפר, עדיין שומרים על המליחות של ים המלח, והיינו מצפים שהערכים יהיו בערבוב בין שני המרכיבים, זה האזור שהיינו מצפים שכל הדוגמאות יהיו בו. אבל בפועל רוב הדוגמאות נמצאות מתחת לאזור שצפוי, לערכים שצפויים רק מערבוב. ויש עוד שתי קבוצות של ערכים מאוד נמוכים, וכנראה שגם פה באמת מדובר בדעיכה רדיואקטיבית כתוצאה מגיל. ועכשיו אנחנו שואלים באמת מהם התהליכים. אז פה אני אראה לכם דוגמה קטנה של איזשהו חישוב שעשינו, חלק מהחישוב. אנחנו רואים פה בעצם שתי קבוצות של נתונים. קבוצה אחת העליונה זה נתונים של ים המלח, שמה שחשוב פה שתראו שהמליחות עומדת על 7,000, ועוד נתונים מקידוח שנמצא לא רחק משם, גם כן מליחות של 7,000, כאשר המליחות היא מדד בשבילנו בעיקרון לשינוי או לאפשרות לסווג את גוף המים כשייך למים מתוקים, למים מלוחים, לפן ביני, לאן. ופה אנחנו רואים שהמליחות היא אותה מליחות, ובכל זאת, כשאנחנו מסתכלים על ערכי הפחמן, אנחנו רואים שהם מאוד לא דומים. יש לנו את ערכי הפחמן המומס באזור ים המלח, שעומד על כמעט 1, ובקידוח 2, איזוטופים של פחמן 13, לא דיברנו עליהם, אבל מה שחשוב לי, זה כרגע לא משנה, מה שחשוב שתראו את ההבדל, שבים המלח עומד על כמעט 3 פרמיל, ובקידוח עומד על מינוס 17. ובחישובים של מאזני מסה ראינו שמה שמשפיע, התגובה היחידה שיכולה להביא לערכים הנמוכים האלה, הם תגובה של חמצון של גז מתאן שנעשה על ידי חיידקים בתנאים על-אווירנים, בתנאים אנאירובים. באקוויפר אין חמצן באזור הזה, או חמצן בריכוזים מאוד נמוכים שלא מאפשרים ריאקציות עם חמצן. ולכן אנחנו בעצם חשדנו שמדובר בתהליך של חמצון מתאן בתנאים אנאירובים. עכשיו, התהליך הזה של חמצון מתאן בתנאים אנאירובים הוא תהליך שנעשה על ידי מיקרואורגניזם, הוא תהליך בקטריאלי, הוא תהליך שוב שהוא יחסית חדש למדע, אנחנו מכירים אותו משנות ה-70 של המאה הקודמת. בספרות הרבה שנים כינו אותו תהליך ללא תהליך, בגלל שראו, היו עדויות כימיות לתהליך, אבל לא מצאו את האורגניזם שמבצע את זה. ופה אנחנו יכולים לראות תמונה ממעמקי הים, שבו הגז המתאן הזה מבעבע מהקרקעית, ואנחנו כרגע נעשה איזושהי הצצה, כי גם אצלנו באותו אופן היו עדויות כימיות, ועדיין לא היינו בטוחים שהתהליך הזה, איך הוא מתרחש, או שהוא באמת זה מה שאנחנו רואים. כאשר יש לנו גז מתאן שמגיע מהעומק, אנחנו מדברים אגב על אקוויפר, מה שמיוחד אצלנו זה שאנחנו מדברים על אקוויפר ולא על ים, תכף נראה על זה, ובמקביל ריכוזי הסולפט מאוד יורדים. רק בשנות אחרי 2000-2005 הצליחו באמת לצלם את התהליך הזה, זה תהליך שבו שותפים שני מיקרואורגניזמים, גם ארכיאה וגם בקטריה, שאחת מהן מחמצנת את המתאן, השנייה מחזרת את הסולפט, וכאן אנחנו רואים אותם בתמונה השלישית, ב-C עובדים ביחד לביצוע התהליך הזה. מה שהיה שוב מאוד מאוד, לא רוצה להגיד מרגש, אבל מעניין בעבודה הזו, שהתהליך הזה מתועד בסביבות שונות ברחבי העולם, בים העמוק.
ואנחנו פה לראשונה אמרנו שהתהליך הזה מתרחש גם בסביבות יבשתיות, ולא זו בלבד, אלא במערכת שהיא היפרסלינית, במערכת שבה החיים הם מאוד יקרים, בגלל שהמיקרואורגניזם השונה מתמודד עם לחץ אוסמוטי, עם לחץ של מליחות שהיא כמעט בלתי אפשרית, ובכל זאת ראינו שהתהליך הזה מתרחש פה, כדי לתת חותמת סופית לתצפיות הכימיות שלנו, שלא הכל כמובן מוצע כאן. שלחנו שתי דוגמאות לפילוח גנטי, ובאמת מצאנו קבוצות של, גם של ארכיאה וגם של בקטריה, שמתווכות כקשורות לפעילות החמצון, ואת התוצאות פרסמנו לא מזמן במאמר. אז אם אנחנו מסכמים, לא הכל הוראה כאן, אבל לאורך הזרימה של מי התהום, התהליכים העיקריים שמתרחשים בגופי המים השונים, באסוציאציה כמובן למערכת הפחמן, אנחנו מדברים במים המתוקים על המסע של סילי קרבונט, אחר כך באזור הפן הביני ראינו שהתהליך העיקרי שמשפיע על ערכים של הפחמן הוא חמצון של חומר אורגני, ובמי התהום המלוחים, מה שדיברנו עכשיו, החמצון הבקטריאלי של הגז מתאן. אוקיי, אז רק לסכם, במהלך החידור של מי המלח לאקיפר באמת מתרחשים מספר תהליכים, זה לא דבר ברור מאליו בגלל המליחות הגבוהה של הים. אנחנו על כל אחד מהתהליכים האלה נכתב פרק בפני עצמו. אנחנו, מה שדיברנו הוא על חמצון חומר אורגני וגז של מתאן. התהליך הזה ראינו שהוא משנה את ההרכב האיזוטופי של הפחמן המומס, ובהכרח משפיע גם כן על הערכים של פחמן 14. בהתאם לשקלול של השפעה של כל התהליכים, אנחנו מעריכים את קצב תנועת מי התהום באקוויפר בין 1 ל-3 מטרים לשנה. זהו, תודה רבה. תודה רבה לדוקטור נעמה אברמוב. אנחנו בזריזות נעבור להרצאה הבאה. כולנו נהנים.